שלום, אנחנו פה היום עוד סרטון של רייג' רויאל. אני פה עם השותף שלי, אנחנו נעשה היום את אתגר הסקלטונים. בואו ניכנס. חשבתי לא היית גבר ולא תהיה גבר. גבר כמוני לא יהיה לה. הביטחון הזה. עכשיו עלה לי המשחק. רגע, כמו שאתם רואים, תראי להם את הארנה 11. עכשיו יצאה הארנה חדשה. רק תגיד להם שאני ארנה 9. הוא הפסיק לסמך, אתה גדל לו. אני ארנה 8, חבר שלי, השותף שלי, ארנה 9. וואו, איזה מצחיק, עשו את האקסקיושן. שתדבר ככה, או עכשיו תסתמי אותי. תראי להם את האקסקיושן. הראיתי להם, כן. עכשיו אנחנו נעשה את אתגר הסקלטון הארמי. וגם יש צ'אלנג' חדש. צ'אלנג' חדש של לג'נדרי שעומד לצאת לארנה 9. יש עוד קלף שעומד לצאת לארנה 10, לארנה 8 קלף, ולג'נדרי גם לארנה 8. אם מנצחים 12 פעמים מקבלים לג'נדרי בצ'אלנג' החדש. מקבלים חייב 100 מג'יקל צ'ייסט, אבל גם אין רק ארנה 11, יש אחרי זה עוד הילחמויות של בין הטובים בעולם. כן, משהו כזה. טוב, בואו נתחיל. אתגר הסקלטון הארמי. אני כבר עשיתי. אני עושה סקלטון? לא, אתה עושה עם ענקים. אין לי מה לחפש עם אחת שחיפשה לריבתי, שים גם... שבדקה אם אני מטייל, או יכול רק לסדר את העניין. אני שם גם מוטל, טוב, מה כאן? עכשיו קצת אליקסר. מי שאתם רואים זה הסרטון שלו, יש לו 5 לג'נדרים, לי יש רק אחד, ספארקי, נתקעתי איתו עם הלג'נדרי הכי... יש לי פרינסס, מיינר, אלקטרו וויזארד, ספארקי ולאבהון. אני לא כל כך אוהב את ספארקי, יש לנו מלא חברים שהם ארנה 10, ארנה 10 עם הרבה גברים, יש להם את כל הלג'נדרים והם משיגים חדשים. עושים דק וחוזרים. שולח. עשינו דק, עכשיו אנחנו עושים דק חדש. עשינו דק, עכשיו אנחנו עושים את האתגר הסקלטון הארמי. מה? נכנסתי. אנחנו לא נוריד את כל הבתים, אנחנו רוצים לעשות פה משהו טוב. בסה, תראה. אני שם לו דבר אחד כזה, קודם כל תהרוג לי את הבית. אני שם ג'יינט על הבית. בסדר. אתה שים לי סקלטונים? אוי. לא נורא. אני אשים גם סקלטונים פה. עכשיו חכה, אל תיגע לי בבית, אוקיי? הנה, אני עכשיו עושה רייג'. לא יעזור כל כך, אבל אני תכף שם לך, אני לא נוגע לך, אבל שהם יהרגו כבר, אני שם זאפ. זה יספיק בשביל להרוג את הבית. ואפילו צריך לשים זאפ. רגע, בוא נהרוג את הבית השני. שים לי משהו, אני שם רויאל ג'יינט. היא אומרת, תשלחי לו חברות בפייסבוק. דקה. חבר שלי. אוקיי, תכף נתחיל לשים אליקסר קולקטורים. תקשיבי, אני מנסה תנו לייקים, כי זה ערוץ חדש ויהיה עוד מלא סרטונים מגניבים. אנחנו עוד מעט נעלה גם לארנה 10, אל תדאגו, אנחנו יודעים לשחק. הוא ירד פה כי הוא לא שיחק הרבה זמן, אבל אנחנו נעלה לארנה 10, אל תדאגו. שים הרבה שלדים על הג'קה. שם טומסטון. אוקיי. אני מתחיל לשים אליקסר קולקטור. עכשיו נתחיל לשים אליקסר קולקטור. עוד לא הורדתי לו את הבית. תראה, אני שם פה, אתה שם את הסקלטון. אני שם זאפ סתם. איפה שאני שם את האליקסר קולקטור, אתה הולך מהצד שני לסקלטון, טוב? בסדר. אוקיי, אני מוכן עם זאפ תכף. ואני כבר יכול לשים לו זאפ. כי הוא הוריד את הבית ובום. יאללה, אני מתחיל לשים אליקסר קולקטורים. גם אני שם אליקסר קולקטור. צריכים לשים טומסטון. סתם שם סקלטונס. אז אני שם משהו עליהם שיעסיק אותם, כי אין לי כלום מה לשים. נשים כלום סתם וכן מה לשים. עכשיו אני שם את זה.
יש לך זאפ? אז אני שם סקלטון. בסדר. שמתי. אוקיי. וואי, הרגת לי פה את האליקסר קולקטור. לא. עכשיו הגענו לדקת איזה מזל האליקסר. שעשינו 2-2, יאללה. יאללה, בוא. אליקסר קולקטור. אני מוכן, לא אכפת לי. לא אכפת לי שאני הרבה אליקסר קולקטור. תתחיל לשים. אני חוסר מלא ג'יינט. אליקסר. שים ג'יינטים. מי שאלה אותך? יאללה. לא יודע מה קרוב לבית. אני אדע מחר אני עולה לאי, אז אני אדע בדיוק תאריך. שם גם רויאל ג'יינט. שם פה זאפ. או, יופי, יש לי עוד אליקסר קולקטור. טוב, אין בעיה. שם. יואי, תראו. לא, בטח. זה הרבה סקלטונים. יואו! בעיה. כמה סקלטונים! ביי. לא, בבקשה, לא. נדבר. לא, בבקשה, לא! כמה סקלטונים. להוריד את הבית. המלך היה חנוק כבר. כמה סקלטונים. טוב, זה הסרטון להיום. אתם יודעים מה? כן, זה הסרטון להיום. שמים אותו מתן. רגע. עשו לייקים כי זה סרטון ממש טוב. יש עוד מלא סרטונים כאלה, אבל אנחנו ערוץ ממש כיפי ואנחנו נגיע לארנה 10 ול-11 ויהיה לנו את כל הקלפים. אז עשו לייקים. האם נגיע ל-500 לייקים? נקווה. תן לייק וסובסקרייב. תודה לכם, ביי.